לא כל שמות המשפחה נעלמו עם התבוסה הנאצית. עבור חלק זו הייתה כללה, עבור אחרים יתרון. כיום, עשרות שנים לאחר קריסת הרייך השלישי, נכדי מנהיגיו צמאי אדם ביותר עדיין בחיים. וכל אחד מהם היה צריך להחליט מה לעשות עם ההיסטוריה שזורמת לו בדם. חלקם ניתקו קשרים, שינו את שמם או בחרו בגלות פנימית. אחרים דיברו, חקרו וגינו. מעטים אף שמרו על הון שנבנה על עבודת כפייה. כיצד חיים יורשי הרייך השלישי כיום? האם אפשר לחיות בשלום עם שמשפחה מסומן בפשע? ומה נותר מהנאציזם בחיי היומיום שלהם? ריינר האס, הבגידה ההכרחית. שם המשפחה האס שייך לקטגוריה של שמות שפותחים פצעים יותר מדלתות. ריינר נשא אותו במשך שנים כמו תרמיל בלתי נראה, עמוס בסיפור שאיש במשפחתו לא הזכיר מעולם, עד שלא ניתן היה עוד להמשיך לחיות בבורות. סיפורו של ריינר האס לא התחיל באושוויץ, אבל הוא תמיד סב סביב המקום הזה. בגרמניה של שנות ה-70, כאשר דממה עדיין שרה על העבר הנאצי, משפחת האס חיה בין שגרת בית הספר ושיחות אחרי ארוחת הערב, שבהן המילים מלחמה וסבא ריחפו כמו מופשטים חסרי משמעות. רודולפוס לא היה מפקד מחנה ההשמדה הגדול ביותר בהיסטוריה. זו הייתה רק דמות מטושטשת, ללא עומק או הקשר. הכל השתנה במהלך טיול בית ספרי למחנה הריכוז דקור. ריינר בן ה-15 עצר מול לוח מידע שבו הופיעו בבירור תמונתו ושמו של רודולפוס. הוא זיהה אותו מיד. באותו לילה בבית, השאלה עלתה במהלך ארוחת הערב. אביו התחמק מהתשובה, אמו שלחה אותו לישון. אבל דודתו, אולי עייפה ממשקל השתיקה, אישרה זאת. כן, סבא שלך היה מפקד אושוויץ. המשפט הזה חילק את קיומו לשניים. מה שהתחיל כספק הפך לאובססיה. ריינר היה צריך לדעת מי היה באמת רודולפוס. הוא ביקר בספריות, קרא ספרים שנאסרו בבית וחיפש עדויות. מה שמצא היה גרוע בהרבה משדמיין. מכונת השמדה מנוהלת ביעילות ביורוקרטית ומסירות קנאית לנאציזם. רודולפוס לא רק פיקד על אושוויץ. הוא התגורר בתוך המתחם, בבית מגורים אלגנטי בין 10 חדרים עם משפחתו, כולל אביו של ריינר. הבית, עם הגינה והמשרתים הכלואים שלו, היה במרחק מטרים ספורים מתאי הגזים. בזמן שהילדים שיחקו, בצד השני של החומה אלפי אנשים נרצחו בגז מדי יום. כפילות זו הותירה חותם עמוק על ריינר. אביו גדל בגן עדן מלאכותי שנבנה על גיהינום, ועשרות שנים לאחר מכן הוא עדיין הגן על הפושע. היהודים ביקשו את זה, אמר במפגשים משפחתיים. אושוויץ היה מחנה עבודה, לא מחנה השמדה. ריינר לא שותף ברעיונות אלה, הוא שנא אותם נואשות. ההפסקה הייתה מוחלטת. הוא עזב את הבית, ניתק כל קשר עם משפחתו, והפך לכבשה השחורה של שבט האס. בפנימייה שבה חיפש מקלט, הגנן, ניצול שואה, זיהה אותו והתעמת איתו פיזית. את לא אחראית, הוא אמר לה מאוחר יותר, אבל שם המשפחה שלך מדמם. ללא תמיכה משפחתית, ריינר חיפש משמעות בארכיונים. הוא החל לחקור בצורה שיטתית, וקרא כל מה שהיה זמין על סבו. תחת הדרכתו, שכלל אושוויץ את השימוש בציקלון B, התקין מסופות בעלות קיבולת גבוהה, והפך למרכז הפתרון הסופי. האס פיקח באופן אישי על הרחבת קומפלקס בירקנאו והשתתף בוועידת ואנזה שחרצה את גורלם של מיליוני יהודי אירופה. אחד הרגעים הקשים ביותר בחייו היה ביקורו באושוויץ. החזרה למקום שבו סבא הפעיל את כוחו לא כתייר, אלא כצאצא ישיר של הטיליאן, הייתה מעשה של עימות רדיקלי. שם הוא פגש קבוצת סטודנטים ישראלים. אישה צעירה הגישה לו צדף קטן, צבוע במגן דוד כחול. קח אותה איתך, הוא אמר. גם הזיכרון הזה שלך. מאז, ריינר עונד אותו סביב צווארו, כסמל לברית בלתי צפויה עם הקורבנות. ריינר הבין ששתיקה אינה אופציה. הוא החל לדבר בפומבי. הוא נתן ראיונות, השתתף בסרטים דוקומנטריים וליווה ניצולים בביקורי זיכרון. באחד המקרים, הוא הציע את חפציו האישיים של סבו לתערוכה. הוא ספג ביקורת קשה, אך לא ויתר על שליחותו. המחיר האישי היה גבוה. משפחתו רואה בו בוגד. הוא קיבל איומים מקבוצות ניאו-נאציות וחי עם הנטל הרגשי של להישאל ללא הרף על שם משפחתו. באחד המקרים, הוא ניסה ליצור קשר עם אסיר פולני לשעבר, שהיה הספר האישי של סבו.
רציתי לשאול אותך אם אתה זוכר איזושהי מחווה אנושית אצל רודולפס. האיש ענה, לא. הוא היה רוצח, אפילו כשהוא חייך. בשנת 2015, ריינר האס נכלל בטעות ברשימה של אוהדי ניאו-נאצים לאחר ששמו נקשר לפורומים ימניים קיצוני שהשתמשו בזהותו ללא אישור. בעקבות התראה על דחייתן של קבוצות מכחישות, החלו הרשויות הגרמניות לנטר פרופילים מסוימים ברשתות החברתיות, ושם המשפחה שוב רשום כסיכון סמלי. ריינר גינה בפומבי כי שם משפחתו משמש קבוצות ניאו-נאציות כדי להכשיר דברי שויטנה, ואף זייף מכתבים לכאורה מנכדו של המפקד. באירוע בלייפציג, הוא התמודד עם איומים פיזיים מצד הנוכחים שהאשימו אותו בבוגד בדרמרי. במשך חודשים הוא חי תחת חסות משטרתית לא רשמית תוך שהוא ממשיך להשתתף באירועים חינוכיים. האירוניה שבהתקפה על ידי אלו שכבדו את סבו חשפה עד כמה לא נוח היה מאבקו, לא רק עבור משפחתו, אלא גם עבור יורשיו האידיאולוגיים של הרייך השלישי. ריינר מתגורר כיום בגרמניה. בהרצאותיו הוא מדבר על דחייתה של שנאת הזרים, על האנטישמיות המתמשכת ועל הסכנה שבדברי שויטנה. הוא מזכיר מפלגות ימין קיצוני ותנועות הכחשה, הוא מזכיר לנו שהכל מתחיל במילים. ריינר האס, הבגידה ההכרחית טינה גרינג, שבירת השושלת מהגוף. בחלק מהמשפחות, שם המשפחה הוא סמל. באחרים, מצבה. בטינה גרינג נולדה עם אחד משמות המשפחה המכבידים ביותר בהיסטוריה הגרמנית המודרנית. הרמן גרינג, דודו רבה, היה אחד ממייסדי הרייך השלישי, המפקד העליון של הלופטוואפה, ראש הגסטפו בימיו הראשונים ואדריכל המדיניות הגזענית הנאצית. בטינה לא ירשה את המדים שלה, אבל היא כן ירשה את הצל שלה. היא גדלה בגרמניה בשנים שלאחר מלחמת העולם השנייה, והבינה מגיל צעיר ששם משפחתה עורר תגובות לא נעימות. מבטים, שתיקות, מרחקים. איש לא יכול היה להסביר זאת, אך המורשת הייתה שם, בלתי נמנעת. הוא היה בן 10 בערך כשהבין את המשקל האמיתי של שם משפחתו בשיעור היסטוריה. שמו של דודו רבה הופיע בספרי לימוד, הקשורים להפצצות, גירושים ופשעי מלחמה. היא זיהתה אותו מיד, אך שמרה על שתיקה. הוא שמר את זה כחביבות פנימיות. עם השנים, הפער בין מה שידעתי למה שהרגשתי התרחב. בבית, סבתה, שהייתה קרובה מאוד להרמן גרינג בתקופת המשטר, הכחישה את פשעי הנאציזם. כאשר בטינה ניסתה לדבר על השואה לאחר שצפתה בסרט יהודי על אושוויץ, התגובה הייתה אכזרית. סבתה טענה שזו הייתה תעמולה יהודית, המצאה של המנצחים. באותו לילה, בטינה ידעה שעליה לברוח. בגיל 13 הוא עזב את הבית. זו הייתה פעולת ההכרה הראשונה, הדחופה ביותר. הוא נמלט ללא כיוון ברור, והחל בחיי נדודים. הוא התגורר בקומונות, ביקר במרכזים רוחניים וחקר את תנועת האיפים ואת חוגי הנגד תרבות של שנות ה-70 ו-80. הוא ביקש להמציא את עצמו מחדש הרחק מגרמניה, הרחק משם גרינג. הוא השתתף בפגישות שבהן נפגשו ילדי קברונות הנאציזם עם ילדי איטליינים. באחת המפגשים הללו, גבר יהודי מבוגר, ניצול מחנה ריכוז, הראה לא מספר מקועקע על המת ידו. את ואני לא היינו צריכים להיפגש בחיים האלה, הוא אמר. אבל אז, באופן מפתיע, הוא חיבק אותה. בגיל 30, בטינה קיבלה החלטה רדיקלית. היא עברה עיקור מרצונה. זו לא הייתה בחירה רפואית, אלא בחירה סמלית. לא רציתי שיהיו לי ילדים. הוא לא רצה שהשם גרינג, לא המבנה הגנטי שלו ולא ההיסטוריה שלו, ימשיכו בגופו. פעולת העיקור הייתה עבורה חתך ביולוגי ורוחני. לשבור את העבר דרך הגוף. הרגשתי כאילו השושלת שלי חייבת להסתיים איתי. פחדתי שיש משהו בדם שלי, משהו שיכול לחזור על עצמו. אחיו, שחלק את אותה הדעה, קיבל את אותה החלטה. הוא ביטא זאת במשפט שבטינה מעולם לא שכחה, חתכתי את הקו. זו לא הייתה דרמת נעורים. זו הייתה החלטה בוגרת ומחושבת היטב לסגור מגל היסטורי מנקודת המבט האינטימית ביותר. בטינה התיישבה בסופו של דבר בסנטה פה, ניו מקסיקו, שמצא את השלווה שלא מצא במולדתו. בין מדבריות, טקסים ילידים, קהילות רוחניות ושכנים יהודים, הוא בנה חיים חדשים. היא עובדת כמטפלת אלטרנטיבית, הרחק מעין הציבור. בסרט התיעודי ילדי היטלר הוא מופיע כדמות פגיעה וחנה. הוא לא מנסה לגאול את עצמו,
וגם לא להצדיק את עצמו. בסצנה מרשימה הוא צועד בין ילדי ניצולי שואה ומשתתף בתרגיל סמלי. בזמן שהיא הולכת, אחרים מעליבים אותה, מתעמתים איתה ומאשימים אותה. היא לא עונה, פשוט תבכה. סצנה זו מסכמת את הקונפליקט של דורות שלמים שנולדו עם נטל ירושה שלא בחרו. סיפורה של בתינה מעלה שאלה לא נוחה. האם אפשר להרגיש אשמה על משהו שלא עשית? מבחינתה, התשובה היא כן. לא כאשמה שיפוטית, אלא כנטל מוסרי. זה לא עונש שמוטל על ידי האדם. זה עניין של קביעת גבולות. להחליט שההיסטוריה לא חוזרת על עצמה דרכו. ברעיונות הוא הודע שלפעמים הוא תוהה אם החלטתו הייתה קיצונית מדי, או אם חייו היו נראים אחרת עם שם משפחה אחר. אבל אין לו חרטות. הוא יודע שאנשים רבים לא מבינים מה המשמעות של לשאת שם שמייצג מוות, אכזריות והרס. לחיות בשלום, אבל אל תשכח. הוא לא אקטיביסט, הוא לא מעורב בפוליטיקה, הוא לא מנהל קרנות. מעשיו היו אישיים, לא פומביים. אבל בשתיקתם יש תעודה העוצמתית. לא כל פעולות ההתנגדות מתבצעות באמצעות דגלים. חלקם נעשים בעזרת סכין מנתחים. דרכו, אנו מבינים שלא כל הצאצאים מחפשים גאולה ציבורית. יש כאלה שפשוט רוצים לנתק את העבר מבפנים. ושלעיתים, הגוף הופך לשדה הקרב השקט ביותר, אך המכריע ביותר של הזיכרון ההיסטורי. קתרין הימלר ההיסטוריונית שחשפה את שם משפחתה. יש כאלה שמתחמקים ממשקל של משפחתם. אחרים מתמודדים עם זה באור ובשיטה. קתרין הימלר בחרה בדרך השנייה הזו. סיפורה אינו סיפורה של קורבן פסיבי, אלא סיפורה של חוקרת שהחליטה לחפור בארכיוני המשפחה, גם אם פירוש הדבר היה לנפץ את המיתוסים שגידלו אותה. קתרין נולדה בשנת 1967 בגרמניה שבה השם הימלר הידד כאחד מעמודי התווך של המשטר הנאצי. היינריך הימלר, דודו רבה, היה ראש האס-אס, אדריכל מנגנון הדיכוי של הרייך השלישי, ואחראי על הקמת מחנות הריכוז. אבל בבית, הנרטיב היה שונה. סבו, ארנסט הימלר, הוצג כאיש משפחה שאינו מעורב בפשעים. היינריך, אף על פי שהיה נוכח בכל מקום כצל, היה נושא שנמנע ממנו לענות עליו. כך גדלה קתרין, בין חומות של דממה וזיכרונות ארוכים בקפידה. גיל ההתבגרות הביא את הסדקים הראשונים בסיפור הזה. חבר לכיתה שאל אותו ישירות אם יש לו קשר כלשהו להיינריך הימלר. השאלה פגעה בו כמו אבן. הוא לא ידע מה לענות. אבל מאותו יום ואילך, שמשפחתו הפסיק להיות סתם חתימה והפך לשאלה מתמשכת. רק כשהיא נכנסה להיריון, שנים לאחר מכן, היא הרגישה את הדחיפות לפתור את החידה המשפחתית. לא רציתי שבני ירש שתיקה. רציתי שהוא ידע את הסיפור האמיתי, בלי המיתוסים. קתרין החלה לחקור את חייהם של שלושת האחים הימלר, היינריך, הידוע שבהם, גברהלד, הבכור, וארנסט, סבו. המטרה הייתה ברורה, להבין האם ארנסט היה, כפי שאמרה משפחתו, רק צופה, או שמה גם היה חלק מהמנגנון הנאצי. מה שהוא מצא הרס את תדמית המשפחה. סבו היה חבר פעיל באס-אס, מזוהה עם המפלגה הנאצית מגיל צעיר, ובכיר ברדיו הממלכתי הגרמני, שממנו הופצו דברי שויטנה. במכתב הוא המליץ על גירוש המהנדס יהודי, החלטה שככל הנראה גזר דין מוות על האיש. בשנת 2005 פרסמה קתרין את האחים הימלר, סיפורה של משפחה גרמנית, Die Brüder Himmler, in Deutsche Family Geschichte, מאמר בין כמעט 400 עמודים המנתח את אחת השושלות האפלות ביותר של הרייך השלישי. עבודתו אינה ביוגרפיה קונבנציונלית של היינריך. זהו צילום רנטגן של האופן שבו משפחות תפקדו במסגרת הנאציזם, כיצד נבנו נאמנויות, הצדקות ושותפות פסיבית. ומעל הכל, כיצד לאחר המלחמה, משפחות אלו כתבו מחדש את סיפורן כדי לשרוד מבלי לקחת אחריות. הספר עשה רושם מיידי. הוא נחגג על ידי חוקרים וניצולי שואה, אבל בתוך משפחתו שלו זה התקבל כבגידה. כמה קרובי משפחה האשימו אותה בהחתמת השם. אחרים ניתקו קשר. קתרין המשיכה במחקר שלה. שם המשפחה הימלר, למרות שנדחה רשמית, נותר נערץ בחוגים קיצוניים. בעקבות הפרסום, קתרין קיבלה איומים. הם הזהירו אותו שהוא מבזה את הזיכרון הגרמני, שהוא כבול לאויבי הרייך. בריאיון הוא נשאל אם הוא חושש לביטחונו. היא ענתה, אני פוחדת משיכה יותר משנאה.
בניגוד לצאצאים אחרים ששינו את שם משפחתם, קתרין החליטה לשמור אותו. כי שינוי שלה לא משנה את ההיסטוריה. אני מעדיף שאנשים יסתכלו לי בעיניים וידעו שהימלר יכול להתכוון גם למשהו אחר. אחריות, זיכרון, אמת. אחת מתרומותיו החשובות ביותר היא פירוק המיתוס של משפחה חפה מפשע. גרמנים רבים, לאחר המלחמה, אימצו נרטיב לפיו קרוביהם לא ידעו דבר או לא השתתפו באופן פעיל. היא הוכיחה את ההפך באמצעות מסמכים, מכתבים ועדויות. ספרו חושף כיצד הימלרים הרוויחו כלכלית מהמשטר, וכיצד החלטותיהם בעבודתם, חברתיות ואישיות היו בקו אחד עם הפרויקט הנאצי. וכיצד, לאחר קריסת הרייך השלישי, הם הועברו לחברה מבלי להתמודד עם השלכות של ממש. דפוס זה חוזר על עצמו באלפי משפחות גרמניות, והופך את עבודתן לא רק לביוגרפיה משפחתית, אלא גם למראה קולקטיבית המזמינה אותנו לחשוב מחדש על הזיכרון התורשתי. הסכסוך בין אלה שהחליטו להתנתק משושלתם לבין אלה שהשתיקו אותה לא היה רק אישי או משפחתי. במערב גרמניה נערכה תוכנית ניסוי סודית בבתי ספר בבוואריה בין השנים 1979 ו-1985, במסגרתה ניסתה המדינה לטפל במורשת הנאצית בתוך מערכת החינוך. 62 משפחות ששמות משפחתן היו קשורים לחברי האס"ס, הגסטפו או ה-NSDAP השתתפו. התלמידים קיבלו הדרכה פסיכולוגית מיוחדת תחת פיקוח דיסקרטי. למרות שהתוכנית נסגרה לאחר הדלפות לעיתונות שטענו לי פרקטיקות מפלות, מסמכים שסווגם פורסם בשנת 2009 חשפו ניסיון מוסדי מוקדם להתמודד עם הנטל הבין-דורי של העבר. בניגוד להחלטות אינדיבידואליות כמו זו של בטינה גרינג, גישה זו ביקשה להתערב באמצעות חינוך, אך בסופו של דבר יצרה סטיגמות. כיום, ארכיונים אלה משמשים כמקור למחקרים על האופן שבו המדינה, בתי הספר והמשפחות ניסו, ולפעמים נכשלו, להתעמת עם מורשתם הנאצית. ג'ניפר טיג'ה, נכדתו של התליין, בת הדממה. זהותה של ג'ניפר טיג'ה טומנת בחובה סתירה מהותית. היא אפרו-גרמניה, יהודייה מבחירה תרבותית, ונכדתו הישירה של אמון גוד, אחד המפקדים הנאצים האכזריים ביותר. סיפורו מייצג מקרה ייחודי שבו דם וזיכרון מתנגשים חזיתית בגופו של אותו אדם. גילוי מקור זה התרחש בשנת 2008 בספרייה ציבורית בהמבורג. ג'ניפר, בת 38, דפדפה בין ספרים כשמצא ספר עם כריכה אדומה. עם פתיחתו, הוא זיהה את אמו הביולוגית, מוניקה הרטוויג, בין דפף. הספר גילה שאביה של מוניקה היה אמון גוד, מפקד מחנה פלשוב, האיש שירה באסירים ממרפסתו, אותו גילם רלף פיינס ברשימת שינדלר. הגילוי גרם לקריסה פיזית ורגשית. במשך שבועות, ג'ניפר לא יכלה לישון או לטפל בלעדיה. זהותה, שנבנתה בקפידה במשך עשרות שנים, התפוררה לנוכח אמת שאיש לא סיפר לה. ג'ניפר לא גודלה על ידי אמה הביולוגית. היא נמסרה לבית יתומים בלידה, ואומצה בגיל 7 על ידי משפחה גרמנית. הוא ידע שהוא ממוצא אפריקאי, אביו היה ניגרי, אך לא ידע את מוצאו מצד אמו. בנעוריו התגורר בישראל, למד בתל אביב, למד עברית ויצר קשרים עמוקים עם הקהילה היהודית. איש, אפילו לא היא עצמה, לא יכלה לדמיין שהיא צאצאית של התליין מאותה עיירה. הדבר ההרסני ביותר היה ההבנה שאילו הייתה חיה בתקופת סבא, היא הייתה מושמדת על ידי המדיניות הגזענית שהוא עצמו יישם. פרדוקס קיומי זה הוביל אותה למרכז פסיכיאטרי, שם אובחנה כחולת דיכאון חריף. תהליך ההחלמה כלל כתיבת סבא שלי היה יורה בי עם העיתונאי ניקולה סלמיר. הספר מספר את צערה הכפול, נטישה מצד האם וגילוי מורשת משפחתה. בניגוד לריינר האס או קתרין הימלר, לג'ניפר לא היו עשרות שנים להתמודד עם הקשר שלה לנאציזם. היא גילתה זאת כמבוגרת עם זהות שכבר גובשה, מה שהפך את ההשפעה לחמורה עוד יותר. כדי לאבד את האמת הזו, ג'ניפר נסעה לפולין. הוא ביקר בפלשוב, שם הוצאו להורג אלפים תחת פיקודו של סבו. הוא עצר מול ביתו של גוט, נשם את אותו האוויר, הביט לאותו אופק. הוא לא חיפש גאולה, אלא הבנה. הוא גם שחזר את סיפורה של אמו, מוניקה, שחיה גם היא תחת משקל השתיקה. אלמנתו של גוט שמרה תמונה שלו עד להתאבדותה, ומעולם לא הכחישה אותו. ג'ניפר הבינה שהטראומה עברה מדור לדור כמו ירושה רעילה. אמה, ביתו של פושע, גודלה בהכחשה. מצידה,
גדלה תחת הזנחה. החוויה של ג'ניפר שונה באופן קיצוני מזו של צאצאים אחרים. גופו עצמו, עורו השחור, תווי פניו האפריקאים, הוא סתירה חיה לאידיאל הגזעי שסבו דגל בו. פרדוקס זה היה מרכזי בתהליך הפיוס האישי שלו. כפי שאמרה בעצמה, קיומי היה בלתי אפשרי בעולם שהוא רצה ליצור. ג'ניפר מתגוררת כיום בגרמניה, כותבת ומרצה. הוא לא שינה את שם משפחתו, אבל הוא שינה את משמעותו האישית. בניגוד לבטינה גרינג, היא לא נתקעה את הקשר עם שושלתה באמצעות עיקור. בניגוד לקטרין הימלר, היא לא עסקה בחקר נרחב בארכיוני משפחה. גישתו הייתה ויסרלית יותר, שימוש בקיומו שלו כעדות לתבוסה ההיסטורית של הפרויקט הגזעי הנאצי. סיפורה עובד לסרט האנימציה הקצר שואה קדושה, המתאר את חברותה עם אישה ישראלית. הפרדוקס של הקורבן ונכדת הרוצח שחולקים חיי יום-יום מסמל עבורה את הדרך היחידה האפשרית החוצה. לא סליחה אוטומטית, אלא תודעה משותפת. בשנת 2016, סרט יהודי על חייה של ג'ניפר טיג נדחה משני פסטיבלי קולנוע היסטוריים בגרמניה בטענה שלא התאים לנושא האירוע. למרות שהמארגנים הכחישו זאת בפומבי, כלי תקשורת עצמאיים הדליפו מיילים פנימיים שרמזו לחשיפה רגשית מוגזמת של האירוע, שכן הגיבור אינו מייצג כראוי את הזיכרון הגרמני. הסיבה האמיתית, כפי שנחשף על ידי עיתונאי מידל פרייטג, הייתה אי הנוחות שבהצגת אישה אפרו-אמריקאית כדמות ראשית של הנאציזם. המחלוקת עוררה מחאות מצד ארגוני תרבות והניעה את ג'ניפר להתבטא על גזענות מבנית בזיכרון הציבורי הגרמני. מאז, סיפורו הפך לסמל לאופן שבו השיח על המורשת הנאצית ממשיך להתמודד עם מחסומים בלתי נראים גם בהקשרים רשמיים. ג'ניפר כל הזמן מקבלת שאלות, איך התגברת על זה? זה עדיין כואב? היא משיבה שאין התגברות מוחלטת, רק מודעות ושחזור מתמשך. המקרה שלו מייצג אחת הצורות המורכבות ביותר של מורשת נאצית, כזו שנחשפת מאוחר, כאשר הזהות כבר מגובשת. אבל זה גם מראה שגם האמיתות ההרסניות ביותר יכולות להשתלב בנרטיב חדש וחיוני. כפי שהיא עצמה אומרת, דם לא מגנה, אבל גם לא גואל. רק המצפון מציל. ריקארד אייכמן, כבודו של הלא סורר. בעוד שחלק מיורשיו של הרייך השלישי בחרו בחשיפה פומבית או גלות פנימית, ריקארד אייכמן בחר בדרך פחות גלויה אך משמעותית לא פחות. דחייה ללא חשיפה, מחויבות ללא מופע ראווה. ריקרדו, בנו של האיש שארגן את הלוגיסטיקה של השואה, מעולם לא שאף לגדולה ולא הפך את שם משפחתו לדגל. הוא בחר באתיקה בלי רעש. ריקרדו נולד בבואנוס איירס בשנת 1955. אביו, אדולף אייכמן, חי תחת שם בדוי ריקרדו קלמנט, עבד בחברת רכב וגידל את ילדיו בצורה לכאורה רגילה. לריקרדו הקטן לא היה מושג מי באמת אביו. האדריכל של מערכת התחבורה שהובילה מיליוני יהודים אל מותם. כאשר המוסד לחד את אדולף אייכמן בשנת 1960 והביא אותו לישראל, ריקרדו היה בקושי בן 5. זיכרונה מהאירוע מעורפל, אב שנעלם, עם בוכה, בית שכבר אינו בטוח. שנתיים לאחר מכן, אייכמן הוצא להורג לאחר משפט בירושלים שמשך תשומת לב עולמית. עם שובו לגרמניה עם אמו, גדל ריקרדו בסביבה שהתאפיינה בדממה צפופה. לא דובר על רכבות, תאי גזים או משפטים, אבל העבר ריחף כמו רוח רפאים בכל שיחה שנקטעה. בניגוד לאחיו הגדולים, קלאוס, הורסט ודיטר, ריקרדו לא פיתח כל העדה לדמות האב שלו. כשהחל לחקור בעצמו כנער, גילה מציאות מפלצתית. אדולף אייכמן לא היה בירוקרט פשוט. הוא היה מארגן פנאטי של ההשמדה, שדבריו בבית המשפט לא גילו חרטה, אלא גאווה על יעילותו. בעוד שאחיו הגנו בפומבי על אביהם וחלקם אף ייסדו ארגונים ניאו-נאציים, ריקרדו בחר בדרך אחרת. לא הרגשתי שום אשמה, הרגשתי דחייה. במקום לשקוע בהיסטוריה הקרובה, הוא הפנה את מבטו אל העבר הרחוק. הוא למד ארכיאולוגיה, פרה-היסטוריה והגיפטולוגיה בהיידלברג, והתמחה בתרבויות המזרח הקרוב הקדום. הוא קיבל את הדוקטורט שלו בשנת 1984 והצטרף למכון הארכיאולוגי הגרמני, שם בנה קריירה מכובדת הרחק מאורי מחלוקת. הוא היה מנהל מחלקת המזרח עד פרישתו וניהל חפירות בסוריה, מצרים וירדן. בחירה מקצועית זו לא הייתה מקרית. בעוד שאחרים דיברו על מלחמת העולם השנייה,
הוא חקר ציוויליזציות המופרדות זו מזו על ידי אלפי שנים. שרידים ארכיאולוגיים הציעו פרספקטיבה שהתייחסה לזוועות האחרונות והציבה אותן בשרשרת הארוכה של ההיסטוריה האנושית. לא כהצדקה, אלא כהקשר. בשנת 1995, ריקרדו חווה מפגש סמלי. הוא נפגש עם צבי אהרוני, סוכן המוסד של אחד אביו. הפגישה, שהייתה פרטית ורחוקה ממצלמות, לא קל להתנצלויות או האשמות. רק הסקרנות לפגוש את האיש שחשף את הפרסה המשפחתית. מאוחר יותר הוא הצהיר, אני לא בעד עונש מוות, אבל אני מבין מדוע אבי הוצא להורג. הוא היה אחראי לפשע הגדול ביותר בהיסטוריה. הצהרה זו מסמנת את ההבדל המהותי עם אחיו, שהתעקשו להציג את אדולף כקורבן של קונספירציה. החלטתו של ריקרדו לא לשנות את שם משפחתו הייתה אולי המחווה המשמעותית ביותר שלו. לא מתוך גאווה, אלא מתוך יושרה. שינוי שמי לא משנה את ההיסטוריה. אני מעדיף לשאת אותו בכבוד ולהראות ששם משפחה לא מגדיר מי אתה. בניגוד לריינר האס, שהפך לדובר מתחום הזיכרון, או לקטרין הימלר, שחקרה ארכיוני משפחה, ריקרדו בחר לדבר דרך עבודתו והתנהגותו היומיומית. הוא דחה רעיונות טלוויזיה והציע לכתוב ספר זיכרונות. הופעותיו הציבוריות המעטות התקיימו בהקשרים אקדמיים, שם דיבר לא כבן התליין, אלא כמדען. בשיעוריו באוניברסיטה, הוא מעולם לא הזכיר את אביו. אבל כאשר תלמיד זיהה את שם משפחתו ושאל, הוא היה עונה בכנות, כן, אני באנר. ואני דוחה לחלוטין את מה שהוא עשה. לחיות עם שם המשפחה אייכמן בגרמניה פירושו התמודדות עם תגובות מגוונות, מדחייה ועד סקרנות חולנית. ריקרדו תמיד הגיב בכבוד, מבלי לחפש אמפתיה או לאפשר לרקע שלו להגביל את התפתחותו המקצועית. אחת הסיבות לשיקול דעתו הייתה הגנה על משפחתו. נשוי ואב לילדים, הוא בנה בית שבו העבר לא היה סוד, אך גם לא שלט בהווה. הוא לימד את ילדיו את חשיבות האחריות האישית ואת חוסר האפשרות לרשת אשמה. באחת מהופעותיו הפומביות הנדירות, הוא סיכם את פילוסופייתו, אנחנו לא יורשים אשמה, אבל אנחנו כן יורשים את ההשלכות. וכל אדם מחליט מה לעשות איתן. עמדה זו מייצגת דרך שלישית בין אקטיביזם ציבורי להכחשה. ריקרדו לא נזקק למחוות דרמטיות או להצהרות רהוטות. התנגדותה הייתה שקטה אך קבועה. היא בחרה בארכיאולוגיה כדרך להתחבר לעבר קדום יותר מהנאציזם. היא שמרה על שמשפחתה כאישור לכך שאנשים אינם נקבעים על ידי שושלתם, והיא דחתה הן את הדרת ההיסטוריה המשפחתית שלה והן את ניצולה התקשורתי. גישתו מנוגדת לצאצאים אחרים שהפכו את שמשפחתם למטרה ציבורית או למקור הכנסה. ריקרדו מדגים שאתיקה אינה זקוקה לצופים, שהניתוק עם העבר יכול להיות אינטימי ושקט, אך לא פחות עמוק. במקום שבו אחרים נשא נאומים, הוא חפר קברים. בעוד שאחרים בחו מול מצלמות, הוא העדיף ארכיונים ישנים. חייב עם המסר שלו, אתה יכול להיות בנו של רצח עם ולבנות חיים של יושרה וידע. שושלות שלמות, גורלו של הרייס. בעוד שכמה צאצאים התקשו מהמשקל הסמלי של שמות משפחתם, אחרים ירשו משהו מוחשי יותר, הון שנבנה במהלך הרייך השלישי. פרק זה בוחן כיצד כוחו הכלכלי של הנאציזם שחד תבוסה צבאית, והתעצם מחדש בנוף התאגידי של גרמניה המודרנית. בניגוד למנהיגים פוליטיים, אנשי עסקים רבים ששיתפו פעולה עם המשטר מעולם לא נשפטו. האימפריות התעשייתיות שלהם עברו בשלמותן לדורות הבאים, יחד עם המנזיה סלקטיבית מוזרה לגבי מוצאן. שם המשפחה קוונדט, המקושר כיום עם BMW, מדגים את ההמשכיות הזו. גינטר קוונדט, הפטריארך, לא היה סתם איש עסקים אופורטוניסט. הוא היה משתף פעולה נלהב שהעמיד את מפעליו לשירות המאמץ המלחמתי הנאצי. במהלך המלחמה, חברותיו ייצרו כלי נשק, סוללות צוללות ותחמושת באמצעות יותר מ-50,000 עובדי כפייה, שבויי מלחמה, יהודים מגורשים ואסירים פוליטיים בתנאים דמויי עבדות. מקרי המוות במתקניה מעולם לא הופיעו ברישומי החשבונאות. לאחר המלחמה, גינטר קוונדט מעולם לא עמד לדין. הוא נפטר בשנת 1954 מבלי לעמוד לדין. בנו, הרברט קוונדט, לא רק ירש את האימפריה המשפחתית, אלא גם הרחיב אותה. הוא היה זה שהציל את BMW מפשיטת רגל בשנות ה-60, והפך אותה לענקית שהיא היום. כיום, ילדיו,
סוזן קלטן וסטפן קוונדט שולטים בכמעט 50% מהחברה ונמנים לאנשים העשירים ביותר בגרמניה. הסרט התיעודי שתיקת הקוונדטים, 2007, חשף לראשונה את ההיסטוריה הנסתרת הזו, והציג מסמכים ועדויות על שיתוף הפעולה הישיר של המשפחה עם הנאציזם. לחץ ציבורי אילץ אותם לממן חקירה עצמאית. דוח שולטס, אשר, על פני למעלה מ1,000 עמודים, אישר את הפשעים ואת שיתוף הפעולה של התאגידים. עם זאת, הדוח לא הביא לפיצויים משמעותיים או לשיפוץ משמעותי של תדמית החברה. המפעלים שבהם מתו עובדי עבדים עדיין פועלים. ההון, שנצבר במהלך השנים האפלות ביותר של המאה ה-20, ממשיך לייצר דיבידנדים. בתוך אותה שושלת בולט המקרה של קולין בטינה קוונט, נכדתה של מגדה גבלס, אשתו של שר התעמולה הנאצי ואימא הסמלית של הרייך. בגיל 16 גילה קולין שסבתו אינה דמות מופשטת מהעבר, אלא האישה שרצחה את 6 ילדיה בציאנית בבונקר של היטלר. הגילוי הזה שינה את חייו. בניגוד לאחיותיו, קולין קיבל החלטה רדיקלית. הוא התגייר וניתק את הקשר עם משפחתו. היא נישאה לאיש עסקים יהודי, צאצא של ניצולי שואה, תוך שהיא מתחה קו לא במסמכים משפטיים, אלא בהחלטות בחיים. אחיותיה בחרו בדרך אחרת. יורשים לאימפריית קוונדט, הם שמרו על פרופיל דיסקרטי. הם זנחו את האשם גבלס, אבל לא את הדיבידנדים ממפעלים שבהם מתו אסירים יהודים. מבעד הומבורג, הם שולטים בחברת ההחזקות המשפחתית ומנהלים נכסים בחברות רב-לאומיות שונות. ברעיונות נדירים, הם מודים שהחיים עם ההיסטוריה הזו מייצגים נטל. אבל נטל זה לא מנע מאיתנו ליהנות מיתרונותיו החמריים. דמות סמלית נוספת של המשכיות כלכלית זו היא פרידריך פליק, מגדולי התעשיינים של הרייך השלישי. תאגיד הפלדה, הכימיקלים והנשק שלו לא רק נהנה מהמשטר, הוא תרם באופן פעיל להקמתו. פליק תרם מיליונים למפלגה הנאצית ותפס עסקים יהודיים באמצעות מה שמכונה אריניזציות כפויות. במהלך המלחמה, הוא השתמש בעבודת כפייה בלפחות 60 מפעלים. הוא היה אחד מהאילי הון הבודדים שנשפטו בנירנברג, שם נידון ל7 שנות מאסר על פשעים נגד האנושות. הוא רק מלאו לו 3. עם עזיבתו, הוא בנה מחדש את האימפריה שלו במהירות מדהימה. בשנות ה-60 הוא היה שוב אחד האנשים העשירים ביותר באירופה. בנו, פרידריך קרל פליק, ירש לו רק את ההון, אלא גם את השתיקה. בשנת 1985 הוא מכר את חלקו בדיימלר בנץ תמורת 2 מיליארד מרק, אך מעולם לא דיבר בפומבי על מקור עושר זה. שושלת פליק מדגימה כיצד כוח כלכלי יכול לשרוד כל תבוסה פוליטית בשלמותה. מקרה פורשה ממחיש את אותה המשכיות. פרדיננד פורשה, מייסד המותג, לא היה איש עסקים פוליטי שנלכד בנסיבות קשות. הוא עיצב את חיפושית פולקסווגן בהוראתו הישירה של היטלר, ומפעליו ייצרו כלי רכב צבאיים עבור הוורמאכט באמצעות למעלה מ15,000 עובדי כפייה. לאחר המלחמה, פרדיננד נעצר לזמן קצר, אך מעולם לא עמד לדין. בנו, פרי פורשה, בנה מחדש את עסק המשפחה תוך שמירה על קשרים הדוקים עם חברים לשעבר ב-SS. כיום, משפחת פורשה-פיך שולטת בחלק גדול מקבוצת פולקסווגן, יצרנית הרכב הגדולה בעולם, מבלי שהצהירה מעולם הצהרה משמעותית על מקורותיה. בבתים גרמניים, מעט מותגים נפוצים כל כך כמו דוקטור אטקר. מוצרי המזון שלהם, פיצות, קינוחים, שמרים, נמצאים במיליוני מטבחים. במהלך תקופת הנאצים, עסק משפחתי זה הרוויח רבות ממאמץ המלחמתי, השתמש בעובדי כפייה ושיתף פעולה עם האס-אס. המשפחה הזמינה לאחרונה מחקר על עברם שאישר את העובדות הללו. התגובה הייתה הצהרה קצרה של התאגיד, ללא כל מחיר תיקון קונקרטיות. דפוס זה חוזר על עצמו בעשרות חברות גרמניות. חקירות היסטוריות המתעדות מעורבות במשטר הנאצי, ולאחר מכן תגובות מינימליות וללא השלכות מעשיות. הדוחות בסופו של דבר מאוחסנים בארכיון, הופכים לתרגילים אקדמיים ללא השפעה ממשית על חלוקת העושר. ישנו ניגוד בולט בין האופן שבו גרמניה התמודדה עם עברה הפוליטי לבין עברה הכלכלי. בעוד שפשעיהם של מנהיגי הנאצים תועדו וגינו באופן נרחב, ההון שנבנה על אותם פשעים ממשיך לייצר רווחים ליורשיהם. אנדרטאות מנציחות את הקורבנות, אך סימנים מסחריים מחקו את הקשר שלהם לתליינים. דוד דה יונג, מחבר הספר מיליארדרים נאציים, מסכם את הפרדוקס הזה
כמה משפחות גרמניות ישבו לספר לנכדיהן את סיפור השואה. אחרות, כדי לספור דיבידנדים. נראה כי האחריות התאגידית מדוללת עם כל דור. נכדיהם וניניהם של תעשיינים נאצים יכולים לטעון, לא בלי היגיון מסוים, שהם לא ביצעו פשעים, אבל הם ממשיכים ליהנות ממורשת שנבנתה על עבודת עבדים ובייזה שיטתית. ממד כלכלי זה של המורשת הנאצית מייצג פרק פחות גלוי אך משמעותי לא פחות בזיכרון הגרמני. בעוד שצאצאים כמו ריינר האס וקתרין הימלר התעמתו בפומבי עם מורשת אבותיהם, השושלות התעשייתיות הגדולות בחרו במידה רבה בשתיקה דיסקרטית או במחוות סמליות ללא השלכות חומריות. השאלה שמעלים הון בלתי נגיעים אלה אינה רק אתית, אלא גם מעשית. מה באמת משמעות הפיצוי ההיסטורי כאשר התועלת הכלכלית של הפשע ממשיכה להסתבר לאותם אנשים? האם חברה יכולה לראות את עצמה משלימה עם עברה כאשר המבנים הכלכליים שנוצרו בתקופת המשטר הנאצי ממשיכים לקבוע את הווה? בשנת 2022, קבוצת אנליסטים פיננסיים גרמנים הקימה את קרן האתיקה הראשונה באירופה, שאינה כוללת מתיקי השקעותיה חברות בעלות קשרים היסטוריים לרייך השלישי. הקרן, הנקראת Direct Invest, מבוססת על דוחות שלא סווגו בארכיון אירולאסן, רשימות של עובדי כפייה ומאגרי מידע משפטיים. יותר מ-40 חברות זוהו כמי שנהנו מהפקעות, עבודת כפייה או מחוזים עם המשטר הנאצי. חלקן, כמו דוקטור אטקר במם סימנס ווין, הוסרו מהמדד. למרות המאמצים, הקרן נתקלה בהתנגדות בבורסת פרנקפורט, כאשר מספר חברות דרשו להסיר את שמן מהרישומים הציבוריים. הקרן עדיין פעילה וזכתה לחיקוי על ידי יוזמות דומות בהולנד ובצרפת, ופתחה נתיב חדש ללחץ כלכלי על היורשים הפיננסיים של הרייך השלישי. בסיפור הזה, שמות משפחה אינם רק ירושה סמלית. אלו סימנים מסחריים, מניות, נכסי נדל"ן, כוחו הכלכלי של הרייך השלישי לא קבע ב-1945. הוא רק שינה צורה והפך ממכונה רצחנית לעסקי משפחה מכובדים המשולבים בכלכלה העולמית. מעבר לכוחן הכלכלי של שושלות עסקיות גדולות, קיימת תופעה פחות דנה אך חושפנית באותה מידה. הנורמליזציה השקטה של בני המשפחה הקרובים של מנהיגי הנאצים, שרבים מהם נמנעו מגינוי ציבורי, שמרו על זכויות יתר חומריות, או אף תפסו עמדות כוח מוסדיות מבלי להתעמת עם מורשתם. המקרה של גודרון בורוביץ, ביתו של היינריך הימלר, הוא סמלי. כמיליטנטית משוכנעת של האידיאולוגיה הנאצית, היא מעולם לא ויתרה על אביה. במשך עשרות שנים, הוא עמד בראש בשקט את ארגון Still Help, עזרה שקטה, שסיפק תמיכה משפטית וכספית לפושעי מלחמה נאצים שהיו במנוסה או בכלא. בורוביץ התגורר בפאתי מינכן, עם תמיכה חברתית מחוגים לאומניים, ומעולם לא התמודד עם השלכות משפטיות או חברתיות על אקטיביזם שלו. דוגמה נוספת היא אדה גרינג, ביתו היחידה של מפקד הלופטוואפה ושר התעמולה הרמן גרינג. היא גודלה כנסיכת רייך, ושמרה על מעמדה הסמלי גם לאחר המלחמה. במשך שנים היא קיבלה פנסיה ממלכתית כבת של פקיד רייך, התגוררה מנכסים שירשה, ומעולם לא הביעה חרטה על תפקידו של אביה. עד מותו בשנת 2018, הוא העניק ראיונות ספורדיים בהם התאבל על התבוסה הגרמנית, אך לא על פשעי המשטר. באוסטריה, צאצאיו של ארתור סייסינקוורט, שהיה אחראי לדיכוי בהולנד, הצליחו להשתלב בשקט בחיים הציבוריים. חלקם החזיקו בתפקידים טכניים או פוליטיים זוטרים, מוגנים על ידי שינוי שמות משפחתם והשמטם מרצונם של ההיסטוריה המשפחתית שלהם. דפוס זה חוזר על עצמו במשפחות אחרות של נאצים בכירים שילדיהם ונכדיהם, מוגנים על ידי שתיקה קהילתית וחוסר לחץ תקשורתי, הצליחו לבנות מחדש את חייהם מבלי להתעמת אי פעם עם ההיסטוריה. זיכרון במנוסה הצאצאים שמעולם לא דיברו. מפת יורשי הנאציזם חושפת לא רק תגובות שונות לעבר, אלא גם דרגות שונות של נראות. על כל ריינר האס שבוחר לדבר, ישנם עשרות צאצאים שבחרו בשתיקה, בהחשה או פשוט בהיעלמות. פרק זה בוחן את הטריטוריה הפחות גלויה הזו, זו של אלה שמעולם לא דיברו, אלה שהפכו שתיקה לאסטרטגיה. קלאוס אייכמן, בנו הבכור של אדולף אייכמן, מגלם את ההחשה הפעילה הזו. הוא נולד בגרמניה ועבר לארגנטינה לאחר המלחמה, וגדל עם נרטיב משפחתי שהציג את אביו לא כפושע המלחמה, אלא כפטריוט נרדף. במהלך התבגרותו בבואנוס איירס, הוא ביקר לפקוד חוגי נוער גרמניים, שם פגש את סילביה הרמן.
ביתו של ניצול יהודי מדרכו. המפגש המקרי הזה שינה את ההיסטוריה. בשיחה, קלאוס החל לדבר בגאווה על אביו ולחזור על ביטויים אנטישמיים. סילביה, מזועזעת, סיפרה לאביה לוותר הרמן שהזעיק את המוסד. עדות זו אפשרה את זיהויו של אדולף אייכמן בארגנטינה. עם זאת, לאחר לכידתו והוצאתו להורג של אביו, קלאוס לא בחן מחדש את חזונו. להפך, הוא החריף את הגנתו והאשים קונספירציה יהודית במניפולציה של הצדק. הוא מעולם לא הודה באשמתו של אביו. הוא מעולם לא הביע ולא שמץ של חרטה. אחיו אורסט הלך אף רחוק יותר. הוא ייסד את החזית הנאצית-סוציאליסטית הארגנטינאית, ארגון נאו-נאצי שפעל בשנות ה-60 ו-70. מאותה פלטפורמה, הוא טען שאביו הוא קדוש מעונה וקידם באופן פעיל את הכחשת השואה. הוא השתתף בדברי סיטנה, הפיץ ספרות אנטישמית ותחזק קשרים עם רשתות של קציני אס-אס לשעבר שגלו באמריקה הלטינית. הניגוד עם אחיו הצעיר, ריקרדו אייכמן, לא יכול היה להיות עמוק יותר. בעוד שריקרדו בחר בתחייה שקטה אך נחרצת, קלאוס ואורסט בחרו להנציח את האידיאולוגיה שהובילה את אביהם לארגן גירושים המוניים. דפוס משפחתי מפולג זה חוזר על עצמו במשפחות רבות הקשורות לנאציזם. אחים שגדלו באותה הסביבה והולכים בדרכים הפוכות בתכלית. זה לא גנטיקה, זוהי החלטה מוסרית. מעבר למקרים הידועים, ישנו שטח אפור עצום של שתיקה. עשרות משפחות בעלות פרופיל גבוה בגרמניה, אוסטריה, ארגנטינה ופרגוואי תיעדו קשרים למשטר הנאצי, אך צאצאיהן בחרו להישאר בלתי נראים. הם לא נותנים רעיונות, הם לא כותבים זיכרונות, הם לא משתתפים בסרטים דוקומנטריים. הם שינו את שמות משפחתם, שינו את הביוגרפיות שלהם, היגרו למקומות מרוחקים, או פשוט הורו לעורכי דין לחסום כל חקירה על תולדות משפחתם. שתיקה זו אינה ניטרלית. יש לזה השלכות היסטוריות. זה מונע בניית זיכרון שלם, משאיר פערים בסיפורים ואזורים אפלים בביוגרפיות. ומעל לכל, זה פותח מרחב לעיוות ולרוויזיוניזם. במשפחות גרמניות רבות, הנרטיב שלאחר 1945 לא היה של חרטה, אלא של מיתוס. הסב שרק מילא פקודות, הדוד שלא ידע מה קורה, האב שניסה לעזור לכמה יהודים. מיתולוגיה משפחתית זו, שעברה מדור לדור, יצרה גרסה מקבילה של ההיסטוריה שבה האחריות תמיד נמצאת במקום אחר. סיפורים כאלה אינם מזיקים. הם עיצבו את התפיסה של דורות שלמים. ילדים שגדלו מבלי לדעת שביתם נקנה במחיר מציאה לאחר גירוש בעליהם היהודים. בני נוער שאינם מודעים לכך שהעסק המשפחתי צמח בזכות חוזים עם האס-אס. צעירים שאינם מודעים לכך ששמם הפרטי מופיע במסמכי מחנות ריכוז. הנזק של שתיקות אלה אינו רק מוסרי. זה פרקטי. היעדר הקולות המודים בגלוי באשמת אבותיהם הותיר חלל מוחלט שמנוצל על ידי תנועות הכחשה. אם הצאצאים עצמם לא מדברים, אם ארכיוני המשפחה יישארו סגורים, אם בנכסים אין לוחות זיכרון, אזי ההכחשה מוצאת קרקע פוריה. בשנים האחרונות חלה עלייה מדאיגה של קבוצות ימין קיצוני באירופה המשתמשות בדיוק בוואקום הזה של עדויות כדי להטיל ספק בהיסטוריה הממוסדת. כל משפחה ששותקת, כל קובץ שנותר בלתי נגיש, כל הון בלתי מוסבר, תורם בעל כורחו לחקירה הזו. הסיבות לשתיקה מגוונות. יש משפחות שחוששות מסטיגמה חברתית. אחרים מגנים על אינטרסים כלכליים הקשורים לשם משפחתם. רבים פשוט לא רוצים שילדיהם יגדלו כשהם נושאים עמוסים בעבר שלא בחרו בו. חלקם, המיעוט, נשארים מזדהים אידיאולוגית עם הנאציזם, גם אם הם אינם מבטאים זאת בפומבי. גם הסביבה החברתית הייתה מכרעת. במשך עשרות שנים, החברה הגרמנית העדיפה לא לעורר יותר מדי את העבר. בקהילות רבות, נאצים לשעבר חזרו לתפקידים יוקרתיים. רופאים, מורים, עובדי מדינה, ראשי ערים. בהקשר זה, האדם שדיבר נחשב לבוגד, לא האדם ששתק. אבל כיום, כאשר העבריינים הישירים מתו ותיעוד היסטורי זמין באופן נרחב, קשה יותר להצדיק את השתיקה. מה שהיה פעם פחד מובן הפך להימנעות מכוונת. הדילמה האתית שמציבה שתיקות מתמשכות אלה אינה קשורה לאשמה תורשתית. אף אחד לא מציע שנכדים צריכים להתנצל על פשעים שלא ביצעו. זוהי שאלה של אחריות היסטורית. החובה לתרום לאמת כאשר יש לאדם גישה מועדפת אליה. מכתב משפחתי, יומן, וידוי על ערש דבי.
מסמכים פרטיים אלה עשויים להכיל מפתחות להבנת אופן פעולת המנגנון הנאצי, כיצד התקבלו החלטות מסוימות ומה עלה בגורל הנעדרים. להסתיר אותם לא מגן על אף אחד בחיים. זה רק מנציח את אי-הוודאות עבור משפחות שעדיין מחפשות תשובות לגבי יקיריהן. חלק מתומכי השתיקה טוענים שפתיחת פצעים ישנים רק גורמת לכאב נוסף. אבל הניסיון של צאצאים כמו ריינר האס, קטרין הימלר וג'ניפר טיגה מצביע על אחרת. דווקא הסודיות, ההשמטה, השקר הלבן הם שמייצרים טראומה בין דורית. האמת, כואבת ככל שתהיה, מאפשרת לנו לבנות זהויות שלמות יותר. אולי ההיבט המעוות ביותר של שתיקה הוא שהיא לא רק מסתירה את העבר, זה גם מעוות אותו. בהיעדר עדות ישירה, הדמיון הקולקטיבי בונה נרטיבים פשוטים שבהם הנאצים הם מפלצות חד-ממדיות, לא אנשים מורכבים שקיבלו החלטות בלתי נסלחות מבחינה מוסרית בהקשרים היסטוריים ספציפיים. לפישוט הזה יש השלכות מסוכנות. זה הופך את הנאציזם לאנומליה היסטורית בלתי חוזרת, לא מה שהייתה באמת. תנועה פוליטית שגייסה תמיכה המונית, בנתה שותפות יומיומית, והפכה אנשים רגילים לעבריינים או לצופים פסיביים. הבנת מורכבות זו חיונית למניעת הישנות טוטליטריות. הלקח שמציעים הצאצאים שדיברו ברור, התמודדות עם עבר, כואב ככל שיהיה, מאפשרת לנו לבנות הווה אותנטי יותר. זה לא עניין של ענישה עצמית או אקסהיביציוניזם מוסרי. זה עניין של חופש אישי ואחריות קולקטיבית. כל משפחה ששוברת את השתיקה תורמת להשלמת פסיפס הזיכרון ההיסטורי. כל קובץ פרטי שנפתח מאיר אזורים אפלים של העבר. כל תיאור כן עוזר לנו להבין כיצד הנאציזם התאפשר, ולכן כיצד למנוע את חזרתו בצורות חדשות. בתקופה שבה האנטישמיות צצה מחדש באירופה, שבה הרטוריקה קסנופובית צוברת תאוצה פוליטית, שבה הפשעים היסטוריים זוכים לחוסר תשומת לב, כל שתיקה כבדה. וכל קול נהדר הופך, בעל כורחו, לשותף לשכחה. ההיסטוריה של הנאציזם לא הסתיימה ב-1945. היא ממשיכה לחיות בארכיונים סגורים, בגורלים בלתי מוסברים, בשמות משפחה שהשתנו, בהיסטוריה משפחתית מעוותת. שתיקה לא הייתה רק תגובה אישית מובנת. זה היה האליבי המושלם לפתור מעונש שחורג ממערכת המשפט ומגיע אל ההיסטוריה. פתור הענישה של הזיכרון הסלקטיבי. לדבר כואב, אבל לא לדבר כואב. זוהי הדילמה שאיתה עדיין מתמודדת התודעה הגרמנית, 8 עשורים לאחר קריסת הרייך השלישי. ובמתח הזה בין מילה לשתיקה תמונה, אולי, האפשרות של עתיד שבו ההיסטוריה לא חוזרת על עצמה, לא כטרגדיה ולא כפרסה.